אנחנו מתחילים היום, אנחנו לומדים יום הדף מבב. מה שראינו בסוף השיעור הקודם, אני רק רוצה לחזור למשהו שרק אחרי השיעור התברר לי שלא היה ברור לי, ואולי בגלל שזה לא בדיוק ברור, סיימנו את הנושא בעצם אתמול עם הדרשה, אבל לקח מלוא המחתג אכלי אש מעל המזבח מלפני השם. ובעצם העיסוק ב... הפסוק הזה מדבר על יום כיפור והקטורת ליום כיפור, ואומרים בעצם שזה צריך להיות מעל המזבח של מלפני השם, זאת אומרת שיש פה צד שמלפני השם ויש פה צד שאינו מלפני השם, ולכן הם לומדים שדווקא מדובר במזבח החיצון ביום כיפור. ואז אומרים למה היה צורך גם למעל המזבח וגם מלפני השם, ואמרנו זה בגלל כדי ללמד שזה יכול להיות מהייגיס או מהייגיס, לא משנה אם זה לא בדיוק מול היכה, אלא אפילו אם זה קצת הצידה. עכשיו, זה כאילו נזכר רק לגבי המזבח, מאיפה לוקחים את המערכה הספציפית ליום כיפור. אבל יש מפרשים שמסבירים שזה גם מתאר, לכן התבלבלתי קצת, כי עברתי לדון דווקא במערכה השנייה של קטורת באופן כללי. יכול להיות שמה שיש כאן, זה המפרשים מבינים, או לפחות חלק מהם, דווקא ציטטתי בשם הרמב״ם אתמול משהו, זה דווקא טעות שלי, זה היה בתוספות. תוספות דווקא אומרים שעדיף שזה יהיה מול מלפני השם, אבל לא, כאילו, שוב, כולם מסכימים שלא הכרחי, אבל יש דיון האם השאלה, האם זה צריך להיות מלפני השם, אבל לא חייב להיות בדיוק מול האחר, האם זה דיון רק מזבח, במערכה הנוספת של הקטורת ביום הכיפורים, או למרות שהפסוק בעצם בעניין יום הכיפורים, יש כאלה שמבינים שזה גם מדבר על המערכה השנייה של הקטורת, שנמצא שם כל השנה, שמשם לוקחים לקטורת של כל יום. אז יש קצת אי הבנה בדיוק מה הנושא של של הקטע הזה. עכשיו אנחנו ממשיכים הלאה עם המערכה החמישית. למדנו שלפי רבי מאיר, יש מערכה חמישית, שהמטרה של אותה המערכה, בעצם רביעית וחמישית ביום הכיפורים, שהמערכה הרביעית, התפקיד של המערכה הזאת, זה אם יש איברים ופטרים או חלבים שלא סיימו לבית, שלא סיימנו להקטיר אותם משך הלילה, כאילו ישבו שם אבל עדיין נמצאים, בבוקר, כן, וכנראה הסיבה שבבוקר מורידים אותם, כי גם צריך להרים את הדשן, וגם צריך לפנות מקום, כאילו גם צריך לסדר מערכה חדשה, נכון זוכרים? שמסדרים מערכה כל בוקר, אז צריכים להוריד אותם בכדי לעשות את זה, וברגע שמורידים, כבר לא מחזירים אותם, כי אם נחזיר אותם, הרי מה הבעיה? צריכים לפנות מקום לקורבנות החדשים. לפי האחרים, מחזירים אותם למזבח, אבל לפי רבי מאיר, שמים אותם על מערכה רביעית. עכשיו יש משפט שאומר רבי אלעזר, שהוא המורה, משום בר כפרה שהוא תנה. אז רבי אלעזר אומר משום בר כפרה, אומר היה רבי מאיר. הוא אומר, רבי מאיר היה אומר כך, איברי עולה שניתותו, עושה להן מערכה בפני עצמה וסודרן, ואפילו בשבת. הוא אומר בעצם שני דברים. דבר ראשון, שיש מערכה נוספת לאיברים, איברי עולה שנשארו מהלילה, ובנוסף על כך, עושים את זה גם בשבת, כאילו שמים אותם על האש החדשה הזאת, גם בשבת. אז הגמרא שואלת, מה הכוונה שלה? אם נתמקד, קודם כל נתעלם מהשבת כרגע, ונתמקד רק בחלק הראשון. בחלק הראשון הוא בעצם אומר, יש מערכה רביעית לאיברים שניתותו. עכשיו, תנינה, למה הוא צריך להגיד לנו את זה? כאילו בר כפרה אומר, רבי מאיר היה אומר את הדבר הזה. בר כפרה לא צריך להגיד לנו, או רבי אלעזר, לא צריך למסור בשם בר כפרה, שרבי מאיר אומר משהו שבמפורש במשנה. הרי כתוב במשנה, תנינה, בכל יום היו שם ארבע מערכות. אז נכון שלא פרטו איזה מערכה, אבל כאילו כולם מבינים מה המערכה שעליו הוא דיבר. ואם כן, בשביל מה בר כפרה, מה הוא בא להוסיף בכלל? אז למה רבי אבין? רבי אבין אומר, הוא בא להוסיף לא נצחך אלא לפסולים. הוא דווקא בא להגיד,
אלו שפסולים, זאת אומרת, מה זה פסולים? יש כל מיני סוגים של פסולים, יש דברים שנפסלו, אוקיי? סוגים שונים של טומאה או דברים אחרים, שאסור להעלותם על המזבח. ואם העלו אותם על המזבח, שהכוונה אפילו לא על המערכה, אלא אפילו על המזבח עצמה, הרי, על המזבח עצמו, הרי צריכים להוריד אותם. אסור להם להיות שם. אבל יש סוגים של דברים שפסולים, ולמדנו את זה בסוגיות אחרות. יש דברים שנפסלו, שבעצם אנחנו אומרים, אם עלו, לא גרדו. אם הם כבר היו על המזבח, לא צריכים להוריד אותם, אוקיי? אפשר להשאיר אותם שם על המזבח, כן? ואפשר לשרוף אותם על האש, על המערכה. אז בא רבי אבן ואומר, משהו דיבר עליו זה הפסולים. בוא נגיד שהיה לנו משהו שאומרים עליו, אם עלו, לא ירדו. אוקיי? אז ככה, שמנו את זה על המזבח, התחלנו לשרוף את זה, בסדר. עכשיו בבוקר, מפנים בשביל המערכה החדשה. עכשיו אולי היינו חושבים שלפי רבי מאיר, יש מערכה רביעי לאיברים וחלבים שלא, כן, שלא סיימו להתעכל במשך כל הלילה. אז אלו שמים על המערכה הרביעית, אבל לא דברים שנפסלו, כי כבר הורדנו אותם מעל המערכה. עכשיו יש דין שלמרות, אמרתי לכם, אם הם עדיין על המזבח, הרי זה נחשב על המזבח, לא משנה אם הם על המערכה או לא. ולכן בא רבי אבן ואומר, אם יש נפסל, אם הם נפסלו, הרי עדיין אנחנו שמים אותם על המערכת הרביעית הזאת. אוקיי? לא אומרים, אוקיי, בסדר, כבר היו כל הלילה, ועכשיו הורדנו אותם מהאש, לא שמים אותם חזרה על האש. הוא אומר, דווקא משהו בר כפרה מחדש בשם רבי מאיר, כשהוא אמר, אומר היה רבי מאיר, איברי עולה שניתות עושה למערכה בפני עצמה בסודרן, הוא מדבר ספציפית כאן, החידוש שלו זה על דברים שנפסלו. שוב, סוג של פסול אמצעי, לא פסול לגמרי שאם עלו צריכים להוריד, אלא אלו שאפשר להשאיר על האש, לא רק שאפשר להשאיר על האש, אלא אפילו אפשר להעביר למערכה החדשה בבוקר. אבל כאן יש צמצום דבריו, ואומרים, ודווקא שמשלה בהן האור, זה רק אם הם היו על האש לפני תחילה, כאילו כשהלילה התחילה או לפני תחילת הלילה. אבל לא משלה בהן האור, אבל אם בכלל לא הגיעו לאש, לא. אנחנו לא מאפשרים, אם לא הגיעו לאש בכלל, לא מאפשרים לשים אותם על המערכה הרביעית הזאת בבוקר. אוקיי? זה כבר לא נחשב שעלו על המזבח, אם עלו לא ירדו, לא, לא שמים אותם. איקד האמרה, יש כאלה שאומרים שהגבלת הדין הזה לא רק קשורים לפסולים, אלא אחד קשרים ואחד פסולים, אם השלה בין האור, אם היא לא, לא. מדובר כאן שאם האש, אם הם היו על האש מקודם, אז בבוקר שמים אותם על המערכה החדשה. אבל אלו שבאיזשהו סיבה לא שמו אותם על האש בלילה, אלא מה עשו? השאירו אותם על המזבח. עכשיו, בדרך כלל, מה הבעיה אם עושים כזה דבר? או בואו נסיים את המשפט, לפני שנעבור לבעיה. אם הם לא הגיעו על המזבח בכלל, וכאן, לפי הגרסה הזו, זה מדובר גם על הפסולים וגם על הקשרים, בעצם מה אנחנו עושים איתם בבוקר? שמים אותם מחדש על המערכה הרגילה. כאילו, אם הם, מה ששמים על המערכה הרביעית, זה רק דברים שכבר נשרפו בלילה, ואז שמים אותם על מערכה חדשה. אבל אם לא היו שם בלילה, בכלל, לא עלו על האש בכלל, לקחו את האיברים מהקורבן תמיד של אותו יום, או מאיזה קורבן שזה יהיה, ופשוט תשאירו אותם על המזבח, ושכחו או משהו לשים אותם על האש. אז בעצם בבוקר, שמים אותם אחרי שמסתרים מערכה רגילה לכל הקורבנות, שמים אותם שם, כי הם לא, המערכה הרביעית זה רק לדברים שכבר משלה בהן האור. עכשיו, מה הבעיה? בדרך כלל יש מה שנקרא פסול לינה, כאילו הרי היינו צריכים לשרוף את זה מאתמול, וזה לן בלילה. אז למה זה בסדר? זה משהו מעניין. זה כאילו בתופסת, כן, אם נשארים באיזשהו מקום, אתם, כן, נשמרים, אין בעיה, אף אחד לא יכול להגיע אליכם. אז אותו דבר כאן, אם משהו נשאר על המזבח, זה לא נפסל בלינה. משהו ש כבר הורד מהמזבח, זה פסולינה. אבל משהו שנשאר, זה כאילו, כן, זה במקום שמור,
זה בסדר, אין פסולינה, ולכן דברים שלא משלה בהן האור, מעלים אותם על המערכה החדשה בבוקר, והם לא הולכים על המערכה הרביעית הזאת. שוב, צריכים לזכור שכל הדיון הזה זה רק לפי דעת רבי מאיר, שיש מערכה רביעית, לא כולם מסכימים שיש מערכה רביעית בכלל. זה החלק הראשון של דברי בר כפה. עכשיו אנחנו עוברים, שנייה, אני רוצה לבדוק משהו אחד, שאולי אמרתי לא נכון, דווקא שמשלה בין האור, כן, גם בחלק הראשון, בגרסה הראשונה, אני חושבת שהסברתי לא נכון, כשמדובר שהוא אומר, דווקא שמשלה בין האור, אבל לא משלה בין האור, לא, לגבי פסולין, תהיתי, זה גם אותו דבר, אם לא משלה בין האור בפסולין, אז שמים אותם גם על המערכה הרגילה, ששם שמים את כל הקורבנות, אוקיי? זה לא שלא שמים את זה בכלל. אם אף, כאילו לא התחילו לשרוף את זה, אז אנחנו שמים את זה על המערכה הרגילה. ורק אם התחילו לשרוף את הפסולים, לפי הגרסה הראשונה, אז שמים אותם על המערכה הרביעית. קצת קשה להבין לפי הגרסה הראשונה, למה להבחין במקרה הזה בין קשרים לפסולים? לא בדיוק ברור. עכשיו אנחנו עוברים לחלק השני של דבריו, ואפילו בשבת. אפילו בשבת אפשר לשים את הדברים האלו, כן, שהתחילו לשרף ולא נתקלו משך כל הלילה, אז מה עושים? שמים אותם על המערכה הרביעית. אז שוב אומרים, תנינה, הרי גם זה ברור מהמשנה. למה כתוב? והיום חמש. ביום כיפור יש חמש מערכות. עכשיו, מה המערכה הרביעית ביום כיפור? כדי לשרוף את מה שלא נתקל בלילה. עכשיו, אם מותר ביום הכיפורים, ברור שמותר גם בשבת, כן, הגיוני. עכשיו, אנחנו מדברים ביום הכיפורים ובשבת, מגיעים בבוקר, ומה שלא נשרף מאתמול, עכשיו, מה זה מאתמול? מהקורבן של יום שישי. עכשיו, זה קורבן של יום חול. אנחנו מבינים שבבית המקדש, בשבת ובחגים, אנחנו עושים קורבנות מקריבים, קורבן תמיד, קורבנות מוספים, כל הקורבנות המיוחדים לאותו היום, זה, כן, כאילו מתעלמים מזה שזה שבת, כן, מדליקים אש, כל מיני דברים. אבל אולי לא יהיה מותר מה שמאתמול, כאילו מהקורבן של יום חול, אולי לא אפשר היום, כן? אז בעצם אומרים, זה אפילו בשבת, אבל אומרים, אם מותר ביום הכיפורים, כי ביום הכיפורים היו חמש מערכות, אז ברור שגם מותר בשבת, כאילו זה אותם דינים בעצם. אז אמר רב אחא בר יעקב, יצטריך, לא, זה נדרש, למה? סלקא דעתא חמינא, הני מלהכא דחל יום הכיפורים להיות אחר השבת, דחלבי שבת קריבים ביום הכיפורים. יכול להיות, זה מעניין, כי יום הכיפורים אף פעם לא חל אחר השבת, כן? זה לפי הלוח שלנו. לפי הלוח שלהן היה יכול לקרות כנראה, כן? לפני שהיה לוח קבוע, שיום כיפור היה נופל במוצאי שבת. אוקיי? זה מעניין כי באיזשהו שלב הם הפסיקו את זה ולא רצו שיהיו שני ימים רצופים כאלה. אבל, כאן הם אומרים בעצם, מה אם יום הכיפורים חל אחר השבת? כשבמשנה היה כתוב חמש מערכות, הכוונה שבשנה מיוחדת צריכים, לא בכל שנה, רק בשנה מיוחדת, שיום כיפור נופל במוצש, אז בעצם מותר לשרוף את האיברים שלא נתקלו בלילה של שבת ביום כיפור. למה? כי הקדושה של יום כיפור, כי הקדושה של שבת יותר חשוב מהקדושה של יום כיפורים, ולכן דווקא של שבת מותר ביום כיפור. אבל אם באמצע שבת, לא, מה זה באמצע שבת? זה לא באמצע שבת, שבת זה שבוע. באמצע שבוע, אם יום כיפור חל באמצע שבוע, בגלל שזה יום חול, אי אפשר לשרוף את האיברים ופדרים, שלא נתקלו בלילה, כאילו כך היינו חושבים, ולכן כמה שמלם בר בר כפרה להגיד, כל שבת אפשר לשרוף בבוקר מה שלא נתקל בלילה, אפילו שזה יום חול. ולכן כל זה שקראתי לפני שנייה, זה הייתה הווה מינה. אולי היינו חושבים, אבל בסופו של דבר אומרים, לא חושבים ככה. אוקיי? כמה שמלם. אז לכן בעצם אפילו בשבת בא להגיד, אפילו מיום חול מותר לשרוף, אם היה רק יום כיפור, לא היינו יודעים, היינו חושבים, אולי זה רק כשזה חל אחרי שבת. אמר רב, מן היי דלא חייש לקמחי. הוא אומר,
מה אתה אומר? כאילו, אתה לא מבין שום דבר כאן, אוקיי? מה זה לא חי שתקים חי? כמה אפשרויות? או שאתה לא חושש לקמח, כאילו, מה זה קמח? קמח זה משהו ש... כן, בררו את הסוד, כן, אנחנו הגענו לקמח נקי וזה, אתה לא בררן בקמחים, כאילו, אתה לא מבין את ההבדל בין אם יש סובין, אם אין סובין, זה דרך אחד להבין. לא חייש לקמחה יכול להיות, אתה לא לוקח את הקמח שקיבלת בכדי ללמוד תורה בצורה הנכונה, כאילו צריך אוכל, צריך לאכול בכדי שיהיה שכל ולהבין ולשבת, ואתה לא מבין כלום. או יש כאלה שמורידים את החטא, לא חייש לקמח, אתה לא חושש למה שממש מופיע בפניך. באיזשהו, איך שנבין את זה, אתה לא מבין שום דבר. בכל יום תנן. הרי כתוב בכל יום. כאילו לא צריך, לא משנה אם זה ביום הכיפורים חמש, לא משנה, כן, ואולי היינו חושבים כך וכך, שאולי זה רק כשחל אחרי שבת. הוא אומר בעצם, כתוב במפורש, בכל יום חמש מערכות, בכל יום, זה בכל יום, כולל שבת. אז שוב אנחנו חוזרים כאילו לבר כפרה, לא מובן. כאילו לא מובן כאן למה היה צורך להזכיר ואפילו בשבת, הרי כתוב בכל יום זה כולל שבת. לכן הם מסיימים עם קשה, באמת זה קשה. עכשיו אומרים, הוא פליג עדי רב הונה, okay? אבל הוא חולק על רב הונה. למה? זה אמר, תחילתו דוחה, סופו אינו דוחה. Okay? הדבר הזה שזה דוחה שבת, זה חולק על כאילו בר כפרה וחולק על רב הונה. למה? רב הונה אמר, תחילתו דוחה, סופו אינו דוחה. Okay? מה זה אומר תחילתו דוחה, סופו אינו דוחה? אז תחילתו, זה הכוונה, הקרבת קורבן ביום שבת, דוחה שבת, כן, מההתחלה. כאילו אנחנו בשבת בבוקר, יש לנו קורבנות להקריב, כן, זה דוחה. אבל סופו, שזה נראה בהמשך, סופו יכול להיות, סופו זה או הקטרת האיברים שלא נתקלו משך הלילה, או אפילו הקטרת איברים מההתחלה, אולי לא דוחים שבת. אולי זה הכוונה. כי שוב למדנו הרבה פעמים, שהחלקים העיקריים של הקורבן זה עד שלב של זריקת דם. אחרי זריקת דם כבר נתקפלו, יש להקטיר איברים, אבל זה לא חלק שמעכב הקורבן. אז יכול להיות שהסופו זה הקטרת איברים מההתחלה, כאילו לא אלו שנשארו אחרי כל הלילה, יכול להיות שהכוונה סופו, מה שהיא דווקא מזכיר, שתי האפשרויות, אוקיי? הוא ברשי האחרון, שזה דווקא קצת על ההמשך, אינו דוחה את התומעה, שם רשי אומר, הקטר חלבים ואימורים, אלא זריקת דמו בלבד, כאילו הקטר חלבים ואימורים, שזה האיברים שאנחנו מדברים עליהם, לא, כן, אלו לא דוחים שבת, רק זריקת דם דוחה שבת. או לשנחרין, התחילתו, הקטר חלבים, סופו איברים שניטו תרומי בערב. וזה שמעתי, והראשון נראה בעיניי. הוא דווקא חושב שהראשון יותר נכון, וזה גם מוכח מהמשך הסוגיה. אבל יש שתי דעות ברשי. עכשיו אנחנו, אז בעצם הוא חולק וחושב שהאיברים, בטוח אלו שניתקלו בלילה ולא ניתקלו עד הסוף, אסור לשים במערכה חדשה בשבת, כי זה דבר שלא דוחה שבת. גופה. עכשיו אנחנו ניכנס לגוף העניין. אמר רב הונה, תמיד, שזה קורבן תמיד, תחילתו דוחה, סופו אינו דוחה. אוקיי, עכשיו אנחנו מדברים על מה שהוא אמר. מה אינו דוחה? מה הכוונה כאן, אינו דוחה את השבת? אז יש לנו שתי דעות. עד עכשיו הסברנו לפי דעה אחת. רב חיסד אמר, דוחה את השבת, ואינו דוחה את התומעה. רב חיסד אומר משהו בניגוד למה שאנחנו אמרנו לפני דקה. רב חיסד טוען, זה כן דוחה שבת, הקטרת האיברים וחלבים, או הקטרתם בבוקר, אם לא נתקלו בלילה, איך שנפרש את זה. זה דווקא כן דוחה שבת, אוקיי? סופו כן דוחה שבת. אז כשהוא אמר, תחילתו דוחה וסופו אינו דוחה, זה לא הייתה כוונתו, ואז זה לא היה דעה אחרת שחולקת על בר כפרה. אבל הוא אומר ככה, מה זה אינו דוחה? אינו דוחה את התומעה. מה זה אומר? למדנו הרבה פעמים שתומעה הותרה בציבור, או תומעה דחויה היא בציבור. כן? שבעצם אם כל הכהנים טמאים, או רוב הכהנים טמאים, אנחנו מתירים את הכהנים להביא את הקורבן. או, כן, יש כל מיני מצבים שתומעה נדחית. אוקיי? באיזשהו דרך. עכשיו, אם ככה, מה הם אומרים?
כשיש קורבן שהתומתה נדחית, אנחנו מדברים על הזריקת דם. אבל אנחנו לא מדברים על הקטרת איברים וחלבים. זה לא דוחה תומה. אז בואו נגיד שיש לנו קורבן. יש שתי אפשרויות להבין את זה. או שהקורבן נטמאה בהתחלה, והותרה, אוקיי, כתומה דחויה, מתירים לשרוף את זה על המזבח, ואז זורקים את הדם, אבל אז אי אפשר להקטיר דווקא, אוקיי? אסור להקטיר, כי זה לא דוחה תומה. יש כאלה שאומרים, לא, אם כבר זרקנו את הדם בתומה, וזה הותר בתומה, הרי אפשר להמשיך עד הסוף. אבל אם זה נטמע אחרי זריקת דם, אז לא מתירים להקטיר. אוקיי? אז יש ויכוח קצת. מה בדיוק קורה כאן, אבל העיקר כאן לענייננו, שזה כן דוחה שבת, זה רק לא דוחה תומה, ואז דווקא מסתדרים דבריו עם דברי בר כפרה. ורבא אמור להיות רבא ולא רבא, רבא אמר, דוחה את התומה ואינו דוחה את השבת. או דווקא ההפך. זה כן דוחה תומה, אוקיי? רק מה זה לא דוחה? שבת. אז שוב, כשמדובר בהקטרת איברים וחלבים, או אם הם נתעוררו בבוקר, כן, שוב, תמיד יש פיצול כאן, לא ברור בדיוק על מה הנושא של הסוגיה, אז זה לא דוחה שבת. אי אפשר לשים אותם על מערכה חדשה, או אולי אפילו בלילה, אי אפשר לשים אותם. אם אי אפשר לשים יותר איברים וחלבים בלילה, מה צריך לעשות? אנחנו מדברים על ערב שבת, כן? על מהקורבנות של ערב שבת. צריכים להקפיד ששמים את הכל ערב שבת, לפני תחילת שבת. זה הכוונה, שאם זה לא דוחה שבת, צריך לדאוג לכך שכל איברים של יום שישי שמים על המערכה לפני כניסת שבת. אמר לי אביי לרבא. עכשיו אביי אומר לרבא, לדידך קשיא ולרב חיסדא קשיא. לשניהם, כאילו גם לפירוש שלך, גם לפירוש של רב חיסדא יש קושי כאן. למה? לדידך קשיא, מה ישנה טומאה? עכשיו, זה שטומאה דוחה את השבת, וזה ששבת דוחה, זה טומאה דוחה, אמרתי את זה לא נכון, זה שטומאה נדחית מפני הקורבן, כן, שפעמים צריכים להקריב קורבן אפילו שזה נטמע, וזה שמקריבים את הקורבן בזמנו, בשבת, שזה דוחה את השבת, שניהם נלמדו מאותו פסוק. מה הפסוק? הבאתי את זה בדף, זה במדבר כ"ח ב'. צר את בני ישראל ואמרת להם את קורבני לחמי לאישה הריח ניחוחי, תשמרו להקריב לי במועדו. צריכים להקריב את זה במועדו. זאת אומרת, אפילו אם זה שבת, אפילו אם זה נטמע. עכשיו, אם אנחנו רוצים לפצל בין מתי זה דוחה טומאה ומתי זה דוחה שבת, ששוב, רב חיסדא אמר שזה דוחה שבת ולא טומאה, רבא אמר שזה דוחה טומאה ולא שבת, אבל לשניהם זה קשה. למה? כי מה ישנה טומאה דכתיב במועדו? אפילו בטומאה, שבת נמי במועדו ואפילו בשבת. כן, אם זוכרים, אם קורבן פסח נטמע, אנחנו מביאים את זה בכל אופן, כי זה זמנו. כן, אם יש קורבן עם זמן ספציפי, וזה נטמע, הרי מותר להקריב, כי זה הזמן. אם יש קורבן שצריך להקריב בשבת, כן, אז זה הזמן, מקריבים בשבת. אז הכל נאמר מאותו פסוק. אז למה שנגיד שמשהו ידחה, כן, דוחה שבת, אבל לא טומאה, או דוחה טומאה, אבל לא שבת, לא הגיוני. אז, לכן הוא אומר, אז בואו נתחיל מהתחלה. לדידא קשיא רבא, מה ישנה טומאה? אתה חושב שזה דוחה טומאה, אבל לא דוחה את השבת. דכתיב במועדו, אפילו בטומאה. אז שבת נמי במועדו ואפילו בשבת, אז זה אמור גם לדחות שבת. ולרב חיסדא קשיא, מה ישנה שבת? דכתיב במועדו, אפילו בשבת. אתה אומר שזה דוחה שבת כי כתוב במועדו, אפילו בשבת. אז טומאה נמי במועדו ואפילו בטומאה. כאן זה לא גזירה שווה, זה אותה מילה מלמד שתי הלכות. אז איך אפשר להגיד שאחד נדחית ואחד לא נדחית? אז עכשיו אמר לי, רבא עונה לו, לא לדידי קשיא ולא לרב חיסדא קשיא. אני אסביר לך, לא קשה דעה שלי, לא קשה דעה של רב חיסדא. לדידי לא קשיא, למה? סופו כתחילתו. מה זה אומר? טומאה דתחילתו בעל מדחה טומאהי, סופו נמי דחי. טומאה זה בר דחייה בעצם, כן? אפשר לדחות דברים משום טומאה, ולכן הסוף נמי אפשר לדחות. כאילו, טומאה נדחית. אבל שבת דתחילתו לא בר מדחי השבת הוא. הרי בשבת, כשיש לנו, מה אנחנו דיברנו? הסוף, מה זה הסוף? הסוף זה דברים מערב שבת, שהתחלנו בערב שבת ועכשיו רוצים לסיים אותם. עכשיו,
אם התחלנו אותם בערב שבת והיו טמאים, הרי התומה נדחית. אבל אם התחלנו אותם בערב שבת, ועכשיו זה שבת, זה לא נדחה בשבת, קורבן של ערב שבת אי אפשר להקריב בשבת. ולכן, תחילה של אותו קורבן זה לא ראוי לדחות שבת. ולכן, סופו נמי לא דחה. כאילו, הנושא זה משהו אחר. אם יש לנו קורבן שנטמא, ובעצם זרקנו את הדם, האם מותר לנו להקטיר את האיברים? כן. כי התחילה היה בר דחייתום, אפילו אם בוא נגיד, כפי שפרשתי מקודם, שאולי מדובר שזה נטמע לפני, בין הזריקה לבין הקטרה. אבל עדיין באופן כללי, אם זה היה תמי מלפני כן, התומה עדיין הייתה נדחית. אבל כשמדובר במה שנקרב בערב שבת בבית המקדש, זה לא ראוי להידחות משום שבת, אז לכן קורבן כזה לא ראוי לדחות שבת. כאילו הנושא אחר לגמרי לא משנה שלמדנו מאותו פסוק. הסיבה לדחייה זה לא אותו דבר. לרב חיסדא, ולכן הוא חושב שזה לא דוחה שבת, אבל כן דוחה טומאה. לרב חיסדא לא קשיא, למה? סופו כתחילתו לילה. הוא אומר, הסוף כמו התחילה אין לו את זה, מה שאמרנו מקודם. מה נגיד? שבת דהותרהו בציבור, סופו נעמי דחי. טומאה דדוחוי היא בציבור, תחילתו דעיקר כפרה דחי, סופו דלאו עיקר כפרה לא דחי. אומרים ככה, זה על פי משהו מפורסם שלמדנו מקודם, כשלמדנו על טומאה הותרה בציבור, הייתה שאלה, אם זה הותרה בציבור, או אם זה דחויה בציבור. זוכרים את זה, למדנו הרבה במסך הפסחים, וגם בכלל, האם טומאה, כשאנחנו אומרים שאפשר להקריב את זה בטומאה בכל אופן, למרות שבדרך כלל אי אפשר, כן, אבל טומאה דחויה. האם זה אומר שזה נדחה, אבל זה עדיין, קוראים לזה טומאה, אבל דחינו את הטומאה לצורך הקרבת הקורבן, אבל הטומאה עדיין נמצאת. או האם אנחנו אומרים, טומאה הותרה זה כאילו לא טמא בכלל. אז תמיד יש ויכוח בעניין. הסוגיה הזאת, ברור, כן, שאומרים, ובעצם כך פוסקים, שטומאה דחויה היא בציבור. שהטומאה עדיין נמצאת. זה לא אותו דבר כמו שבת. כשאנחנו בבית המקדש בשבת, זה כאילו שאין שבת. הרי שבת הותרה לגמרי, אנחנו יכולים, כמו שאמרתי, להדליק אש, לשחוט בהמה. כל מיני דברים מותרים לעשות, כן, לבשל את הבשר. הכל מותר בשבת. זה הותרה. אז אם כן, אנחנו מבינים למה לחלק בין טומאה לשבת. טומאה זה שזה דחויה. אז לכן, הקטרת איברים שזה לא קריטי, או מה שנתותר עד הבוקר לא קריטי, זה בגלל שעדיין יש טומאה, זה לא יידחה. אבל שבת, שבשבת בכלל כל הדברים שקשורים לקורבנות דחויות, לכן אפילו אם זה נשאר מאתמול, זה עדיין דוחה שבת. Okay? אז כל אחד הביא טיעון למה יותר נכון להגיד שטומאה לא דחויה או שבת לא דחויה. אוקיי? או ההפך, שטומאה דחויה, וכן שכן דוחה טומאה ולא דוחה שבת, או כן דוחה שבת, לא דוחה טומאה. אז זה היה, כן, שוב, איך הגענו לזה? התחלנו מבר כפרה, הבאנו רב הונא שחולק, שאמר, תמיד תחילתו דוחה סופו אינו דוחה, אבל אז הבאנו שתי אפשרויות להבין את דבריו. רק לפי הפירוש שהאינו דוחה מדובר אינו דוחה שבת, אז זה חולק הבר כפרה. לפי הבנה שנייה, האינו דוחה מדובר על טומאה דווקא, שזה לא דוחה טומאה, אבל זה כן דוחה שבת, ואז הוא לא חולק בבר כפרה בכלל. איתמר, נושא אחרון, ואז נסיים גם את הדף וגם את הפרק, המחבא אש, מחתה ומנורה. אסור לחבות, זוכרים את הפסוקים של, כן, אש, הפסוקים לגבי אש, כל האש שלמנו, כן? אש על המזבח, איפה הפסוק מהתמול? כן, אש תמיד תוקל על המזבח לא תכבה, אוקיי? וגם ראינו, האש על המזבח תוקבו לא תכבה, אסור לחבות אש על המזבח. מה אם לקחנו את האש? הורדנו את זה מהמזבח. איך? אוקיי, שמנו במחתה, לדוגמה ביום כיפור, הורדנו גחלים מהמזבח כדי להכניס לקודש הקודשים, או לקחנו אש משם כדי להדליק את המנורה, כי לא במחתה אבל בצורה אחרת לוקחים, אז זה מחבא אש, מחתה ומנורה. מה אם לקחנו את האש מעל המזבח? זה כבר לא נמצא על המזבח. האם האיסור כיבוי זה רק כשזה על המזבח, או האם עדיין קיים איסור כיבוי כשהורדנו את זה מהמזבח בעצם, והורדנו לאיזה צורך?
בשביל המחתה, הקטורת ביום הכיפורים, או בשביל להדליק את המנורה. אביי אמר חייב, עדיין חייבים על כיבוי במקרה הזה. רב אמר פטור. כן? הוא אומר, לא, פטורים. עכשיו, השאלה באיזה מקרה הם מתווכחים? אז קודם הגמרא אומרת, גרסה ראשונה, תקביה בראשו של המזבח, אם הוא עדיין עומד בראש המזבח, כמו שאמרתי בתחילת השיעור, להיות על המזבח זה לא משנה אם זה במערכה או לא במערכה, כל עוד זה על המזבח, יש איסור כיבוי. אז גם רב יסכים שהוא חייב, אז קביה בראשו של המזבח, כולם עלו פליגי זה חייב, כולם מסכימים שהוא חייב כי הוא עדיין על המזבח. כל עוד הוא על המזבח, חייב. עכשיו, כשהוא יורד מהמזבח ומגיע, כן, הוא מתחיל ללכת להיכל, ואז הוא, כן, כפליגי, דאחתי הארה, הוא הגיע לארץ, כן, מתחת למזבח, הוא יורד לקרקע וקביה. אביי אמר חייב, למה? אש המזבח הוא. זה עדיין נחשב אש המזבח, כי זה אש שבא מהמזבח, אז אסור לך בו. רב אמר פטור, כיוון דנתקע, נתקע. זה נחשב אש המזבח, כשזה על המזבח, ברגע שאנחנו כבר לא על המזבח, זה כבר לא נחשב אש המזבח. כן, כאן יש משהו מעניין מבחינת איך קוראים למשהו, כן, ונראה עוד יותר בהמשך. כאילו, איך זה נקרא, מה זה נחשב? אם זה לא על המזבח, זה כבר לא אש המזבח, ואז מותר. או פטור, כאילו, לא הייתי ממליצה, אבל אם עושים פטור. אלא הד אבל, לפי זה יש לנו קושי. אלא הד אמר רב נחמן, אמר רב בר רבוע. המוריד גחלת מעל גבי המזבח. עכשיו, הוא לא מדבר עכשיו שהוא מוריד למחתה או בכדי להדליק מנורה, הוא סתם מוריד גחלת. וכיבה חייב. עכשיו, כמעט, כאביי, האם אנחנו נגיד שזה רק שיטת אביי? כי הוא אומר, הוא מוריד את זה מעל גבי המזבח וכיבה חייב. עכשיו, לפי רבה הוא פטור, כי הוא הוריד את זה מעל המזבח. אז האם נגיד שדברי רב נחמן רק מסתדרים עם דברי אביי, עכשיו אפשר להיות, אפשר להגיד שכן. אבל הגמרא אומרת לא, אפילו תמה כרבה, יש הבדל בין המקרה של רב נחמן, והמקרה בשם רבה ברבוע, והמקרה של רבה ובאי חוקים בו. למה? הטעם לא אינטיק למצוותה, הטעם אינטיק למצוותה. כדי שמשהו ישנה שם, צריך להעביר את זה למשהו אחר. כאילו בא רבה ואומר, זה שאני לקחתי את זה מהמזבח, זה היה גחלת של מזבח. כרגע הורדתי את זה בכדי להכניס את זה להיכל. זה כבר נחשב אש, כן, גחלת מחתה או גחלת מנורה, כבר לא נחשב גחלת מזבח. ולכן יהיה פתור. כי רק כשזה נחשב אש של המזבח, חייבים בכיבוד. אבל רב נחמן, שם רב עבוע, מדבר על סתם להוריד גחלת מעל המזבח. זה עדיין נחשב אש מזבח כל עוד, לא ניתקנו למשהו אחר, עדיין יש על זה שם אש מזבח, אם כן, אסור בכיבוי, ולכן אפשר לפרש דברי רב נחמן, גם לפי אביי, גם לפי רב. זה הגרסה הראשונה. עכשיו אנחנו קוראים את כל הסוגיה, לפי גרסה השנייה, ובזה נסיים. איקה דאמרי, דאחתי הארה בקוויי, כאילו, יש לנו עדיין רבה ואביי, המחבא אש מחתה ומנורה, אביי אומר חייב, רב אומר פטור. אבל השאלה באיזה מקרה הם חוקים. דאחתי הארה בקוויה, כולי אמר לא פליגי דפטור, גם אביי יסכים שאם הוא יוריד את זה מעל המזבח, זה כבר לא נחשב אש מזבח ופטור. כי פליגי דקוויה בראשו של המזבח. המחלוקת היא בראש המזבח, כשמורידים מהמערכה למזבח. אביי אמר חייב, כי הוא עדיין על המזבח, ורב האש מזבח הוא, זה עדיין אש מזבח למרות שהוא הוריד את זה מהמערכה, ורב אמר פטור, כיוון זה נתקע, נתקע. הוא אומר, ברגע שמנתקים את זה מהמערכה, כבר יש על זה שם אחר. עכשיו, אם נחזור למה שדיברנו מקודם, הוא יגיד את זה באיזה מקרה גם, כשהוא מעביר, הוא מוריד מהמערכה, מוריד את זה בכדי, כן, הוא שם את זה במחתה, או הוא מוריד את זה בכדי להביא אש למנורה, ברגע שהוא מוריד מהמערכה, כבר הוא מקדיש את זה, כאילו, או, הוא קובע שזה למשהו אחר, זה כבר לא נחשב אש מזבח, אש מזבח זה מה שישאר על המזבח כדי לסחוף את הקורבנות, או דברים שצריכים לסרק, אבל ברגע שמנתקים את זה למשהו אחר, הרי ניתקנו.
עכשיו נביא את דברי רב נחמן ויהיה לנו קושי, כי מה אמר רב נחמן? על הדאמר רב נחמן אמר רב הרבוע, המורי גחלת מעל גבי המזבח בקיבה, חייב. עכשיו, אם מורידים את זה מעל גבי המזבח, מורידים לרצפה, הוא חייב לפי דבריו. ועכשיו, כמה לא כבאי ולא כרבה, שניהם הסכימו שאם נוריד את זה עד הרצפה, הרי זה ברור שזה לא נחשב אש מזבח, וכולם מסכימים עם זה, אז איך רב נחמן אמר שהוא עדיין חייב? אז שוב יגיד את אותה, נגיד אותה תשובה, הטעם לא אינטיק למצוותה, הטעם אינטיק למצוותה. רבא ואבאי דיברו על מקרה אחר, דיברו על מקרה שקוראים לזה אש מחתה או אש מנורה, כשיש משהו אחר, ייעוד אחר לאותם כחלים, אז זה משנה שם ברגע שמגיעים לרצפה, כן, לפי רבא אפילו למעלה במזבח, זה כבר הוא עבר שם ואין איסור כיבוי, אבל לפי אבאי, על הרצפה, לפי רב נחמן הוא דיבר על משהו אחר לגמרי, הוא דיבר אני סתם הורדתי, אם אני סתם מורידה ומחבה, אז אני חייבת על איסור כיבוי, אפילו על הרצפה, כי לא יצא משם אש המזבח, כי זה עדיין אש מהמזבח, כי לא קיבל ייעוד אחר, ולכן עדיין נחשב אש המזבח, ולכן חייבים אם עושים את זה, אסור, יש איסור כיבוי מדאורייתא, אפילו על הארץ. אז איך שנקרא את זה, כן, השאלה, מתי הבאי ורב החוקים, כן? ובכל אופן, רב נחמן דיבר על סיטואציה אחרת, ולאו דווקא חולק על הבאי ורבה. וזה סיימנו גם את הפרק, הדרן הלך טרף בקלפי, ואנחנו נתחיל בשיעור הבא, דווקא את עניין הפתורת, כשמוציאים את הקף המחתה, ומתחילים עם ענייני החופן, נמד על החופן של הכהן גדול, נתח מלוך חופניו, איך הוא בדיוק עשה את עניין הפתורת. אז זה למחר, שיהיה יום טוב לכולם.